השבוע הראשון למלחמה העברנו במטע אבוקדו ליד קיבוץ גשר הזיו. היינו ללא הטלפונים שלנו, ישנו עם שכפ"ץ על מצע אלים, ובכללי התחושה הייתה שעוד רגע נכנסים ללבנון. את האיור הזה הערתי על לוח מחק שהיה ברשותנו. שחזרתי אותו כעבור זמן מה. אני חושב שהוא הצליח ללכוד היטב את החוויה במטע. כעבור שנה, כשהפלוגות המרינו בלבנון ומחלקת האג"ם בה אני משרת תפסה את החמ"ל הגדודי מתחת לסככת נגמשים ישנה, הערתי לו תוספת קטנה. ובזמן שכולם ישנו מתחת לעצים, המילואימניק הוותיק ביותר בגדוד, האיש והאגדה שלמה מוטולה, הפך את הנגמש לביתו. הוא אפילו הניח עליו שתיל צעיר של אבוקדו בתוך בקבוק פלסטיק שתהיה תחושה של בית. לאחר שבוע במטע עברנו לבית חדש בצד השני של הגליל. החניון התת-קרקעי של קניון נחמיה בקריית שמונה. במשך חודש הכלסה קומת החניון גדוד מילואים שלם. הגדוד שלנו שימש ככוח התערבות למקרה וחיזבאללה ינסו לכבוש את מטולה. ובזמן שהמתנו לתרחיש המפחיד, עם ישראל לא הפסיק להביס אותנו. הפעילות המבצעית באותם ימים כללה בעיקר עירות של רחפנים חשודים שלרוב התבררו כשלנו. וכאן אנשי הקניון הריק. המנקים, המאבטחים, התושב התימוני שלא התפנה, וכמובן לילך המנהלת שאירחה אותנו מלב רחב ודאגה לכל צרכינו. לאחר חודש נפרדנו מהקניון ועלינו לרכס הרי נפתלי, הפעם לתפוס את הגזרה. לא האמנו שהנגמשים הישנים שלנו, שבקושי שרדו את הנסיעה צפונה, יצליחו לסחוב את העלייה לרכס. נגמשים היוו מוטיב חוזר באיורים שלי באותם ימים, אולי בגלל שאני נהג נגמש. כאן מאדר, סוג של מפקד ואבא שלו מחלקה, על אף שאינו קצין. וכאן בניטה, קצין האש התימני, מכווין את הארטילריה על ספינות בים סוף. התנאים שלנו הלכו והשתפרו, לדוגמת תנאי השינה. אבל לא בשביל בלוך שבשלב מסוים שכר צימר, ונאלץ לרדת לעם כשעברנו למקום אחר. אחרי כמעט 3 חודשים הסתיים לו סבב הראשון. במרץ 2024 כבר היינו בעוד סבב. חזרנו שוב לגשר הזיו, למזלנו הפעם לא למטע. הקו התאפיין בסדק שהצטמצם ועל כן במרווחים קטנים בין משמרת למשמרת בחמ"ל. באוקטובר נערך התמרון הקרקעי בלבנון, ורוב שדרת הפיקוד של הגדוד נפצעה במהלכו. זה הזכיר לי את הפרסומים של דובר צה"ל על חיסול צמרות חיזבאללה וחמאס, אז הערתי את הגרסה הנגדית. והיו עוד איורים. הם עזרו להקליל סיטואציה לא פשוטה, והעירו את הצדדים המצחיקים שבה. ואחרון מעט שונה, איור מגזרי נייר שהכנתי בקו האחרון ברמה לפני חודש.